אלירן יקר, אין לי מילים להודות לכם ולך על מה שעשיתם לנו באותו יום. פשוט חוויה בלתי נשכחת. כל מי שדיבר איתנו לא הפסיק להאדיר את המיוחדות שלכם. אז אני שוב מודה לכם, ושתזכו רק למצוות ולשמח אנשים. ואני מבטיחה לך שבהזדמנות הראשונה שתהיה לי לקרוא לך שוב, אתה תהיה שם. אז המון המון תודה. Hey.